לאחר שסולקתי פעמיים מאירוע השקה אקסקלוסיבי, הבנתי שהשקות זה לדגי רקק, ויצאתי למסע פגישות אחד על אחד עם בכירים בתעשייה. הכל בגללך. סורי, אני חייל, הייתי בשריון בחיל הקשר. אני אשמח לצאת איתכם הערב, לבלות. אני נמרד סיאליץ, אח שלי. שמי נמרוד. אלה נמרוד. אשמח לבלות איתכם. תודה רבה לך. הייתי מדריך קשר. תודה רבה. בטוח שלא? אפשר לצאת לגלילינה, לנמלת, נמל פלוס טיילת? מי זה אושרי כהן? עולם התיאטרון מתנהל כמו חונטה שחוסמת פרצופים חדשים. יאלץ לשכב עם שרת התרבות. עד שנשכה את שפתו, זה היה חלק מהכל, מיתר הדברים. וגם הוא היה אהרון, עמד לפני המראה בחדר הרחצה, שהיה שלו, והשתלב בגופה באופן כה אינטימי. סלח לי, אני נמשך אליך יותר מדי, אני לא יכול להקשיב לזה יותר. קח אותי, ערן צור, אני שלך. יפה, אבל חשבתי ש... אני רוצה אותך, יותר ויותר. איפה לימור לבנת? קח אותי. האם היא גרושה לימור לבנת? אם לא היא, אז אתה. ואפילו יותר, בכל פעם מהלך רוח אחר, בכל פעם מזווית אחרת. אני לך. הבקעה במכנסיי, פתאום נהיה חורף. אנחנו מתנצלים, זה לא מתוכנן, זה לא חלק מהתוכנית של הערב. מיד נמשיך. איזה קטע. איך קוראים לך? שלומי שבת. כן. איך קוראים לך? הנה, בואו שכחת אותך. אתה עובד עם איראן? מה? אתה עובד עם איראן? אני רוצה את העוזר האישי שלו פשוט. נראה לי שאני יכול להציע לו משהו בדין, כאילו, להיות בפמליה שלו. באמת, אני שואלת. רגע. מה נשמע? את העוזרת שלה? שלום. הבנתי שאת גרושה, לימור. אלן, מה קורה? שמי נמרוד. אני אשמח לרכוש את זה. אני אשמח לקנות את זה. רני בלר, מה נשמע? אני לא רני בלר, אבל זה בסדר. תגיד את האמת. לא. בתרבות של העיר שלנו. ומדבר אחריה בהרחבה בעיתון. סליחה, אני אשמח להיות העוזר האישי שלך, עם החולדאי. אני מחפש עבודה. כן. זה בעיה. אני באמת, הוא מכיר אותי, הוא מכיר אותי. הוא חבר אישי. אוקיי. אוחובסקי, מה קורה? אני מעריץ את יוסי וג'אגר. זה לא אני. לא, באמת. הוא תמיד אומר, זה לא אני. אני מת להיות בסרט הבא שלך, אבועה, שתיים. יש לך את כל המניירות, מה אתה מדבר? הרי יכול היה להיות ביתי, יכולתי לחיות שם, להתבצר, יכולתי גם להתבצר. ישבתי לא פעם, זה לא היה מבויח, לא מכיר את הבן אדם הזה.